אנחנו הולכים למשל את מרוקו. אנחנו הולכים למשל את מרוקו. הקשרים עם המלך המרוקאי התחילו בשנות ה-60. זה דבר קלאסי ממדרגה ראשונה שבו המוסד מילא תפקיד מרכזי. אני חושב שאני הישראלי הראשון שישב עם מלך מרוקו ויצרתי את הקשר בין מרוקו לישראל. המרוקאים קיבלו ידיעות שנאסר חושב שצריכים להחליף את מלך מרוקו שהוא מערבי מדי, ונאסר לתכנן לחסל את מלך מרוקו. שאל את עצמו מלך מרוקו מי יכול לעזור. אמרו היהודים, הישראלים. נפגשנו איתם, הגענו לסיכום פעולה, איך אנחנו מאפשרים את המלך. חלק מהבטחת המלך כלל גם ניסיונים פוליטיים, לדוגמה זול של בן ברקה? השאלה הבאה. באותה תקופה המוסד הצליח לבסס מערכת יחסים מאוד אדוקה עם הביון המרוקאי, ולפעמים אתה משתף פעולה עם השטן בכבודו ובעצמו.